איך הייתם מגיבים אם הייתם מגלים על אוצר שחבוי מתחת לרגליים שלכם? בחצר, בגינה, בפארק, ואפילו בעצית שעל עדן החלון שלכם. בטח תופתעו לגלות שמדובר על חיידקי אדמה. כן, כן. היום נצלול יחד אל עולמם הנסתר ונגלה מעט על תרומתם הייחודית לצמחים. מי מאיתנו לא שמע על ברזל? ברזל הוא אחד מהחומרים החשובים ביותר ליצורים חיים ובייחוד לצמחים, משום שהוא משחק תפקיד מרכזי בתהליך הפוטוסינתזה. אבל קיימת בעיה, רק רבע מהברזל בטבע זמין לקליטה על ידי צמחים. לכן, צמחים וחיידקים משתפים פעולה בסביבה שסמוכה לשורש שנקראת הרייזוספירה. אפשר לדמיין את הרייזוספירה כמו טלפון כימי. דרכו צמחים וחיידקים מתקשרים זה עם זה ועוזרים זה לזה. השאלה שהובילה אותי במחקר שלי הוא כיצד מחסור בברזל זמין משפיע על צמיחת צמחי וינקה, שאותם אתם בטח מכירים מהגינה הציבורית, ועל אוכלוסיית החיידקים ברייזוספירה שלהם. בכדי לענות על השאלה הזאת, שתלנו צמחי וינקה באדמת יער והשקענו אותם בתמיסות ברזל שונות. לאחר מכן בודדנו וזיהינו את החיידקים מהרייזוספירה שלהם. גילינו שחיידקים מסוימים משגשגים באדמות מחוסרות ברזל. ומעבר לכך, אותם החיידקים מוכרים בספרות כחיידקים סימביוטיים המעודדים קליטת ברזל בצמחים. כך שלמעשה, שיחקו את התפקיד של דשן חי. הדבר החשוב ביותר שגיליתי במחקר שלי הוא שלפעמים הפתרונות הטובים ביותר כבר קיימים בטבע. אני קורא לכם לקום מהכיסא, לצאת החוצה ולגלות את האוצרות שמסתתרים מתחת לאף. תודה.